למחרת התפרסמה הביקורת שלו. באופנים רבים עבודתו של המבקר קלה. אנחנו מסתכנים מעט מאוד, ועם זאת נהנים ממעמד נשגב על אלה שנותנים את עצמם ואת עבודתם לשיפוטנו. אנחנו חוגגים עם כל ביקורת שלילית, ונהנים לכתוב ולקרוא אותה. אבל האמת המרה שאנחנו המבקרים צריכים להודות בה, היא שבסופו של יום, פיסת הזבל הממוצעת היא בטח יותר משמעותית מעצם הביקורת שלנו. אך יש מקרים שבהם המבקר באמת מסכן משהו, וזאת כדי להגן על גילוי חדש. העולם לעתים אינו אדיב כלפי כישרון חדש, יצירות חדשות. החדש זקוק לחברים. אתמול בערב חוויתי משהו חדש. ארוחה יוצאת מן הכלל, ממקור חריג ובלתי צפוי. לומר שהארוחה ומי שיצר אותה שינו את כל התפיסה הקולינרית שלי, יהיה רק מניח את הדעת. הם טלטלו אותי עד עמקי נשמתי. בעבר לא הסתרתי את הסתייגותי מאמרתו הידועה של שף קוסטו, לבשל כל אחד יכול. אבל נוכחתי לדעת רק עכשיו שאני מבין באמת למה הוא התכוון. לא כל אחד יכול להפוך לאומן דגול, אבל אומן דגול יכול להגיע מכל מקום. קשה להעלות על הדעת מוצא עלוב מזה של הגאון שמבשל כרגע במסעדת גוסטו, שהוא לדעת כותב שורות אלה לא פחות מהשף הטוב ביותר בצרפת. אני אחזור למסעדת גוסטו בקרוב, רעב לעוד. זה היה ערב נפלא.